פרק ב' מסכת שביעית משנה י' הדלועים שקיימן לזרע אם הוקשו לפני ראש השנה ונפסלו מאוכל אדם מותר לקיימן בשביעית ואם לאו אסור לקיימן בשביעית התמרות שלהם אסורות בשביעית תמרות של הקישואים תמרות תמרות שלהם כן מה זה תמרות הדלועים זה סוג של דלעות שמניחים אותם עד שהם יתייבשו בשדה ולא אוכלים אותם אלא אחר כך לוקחים את הגרעינים שלהם כן, הגרעינים הלבנים האלה שמוכרים בשוק כמו הגרעינים, נכון? לא, יש גרעיני דלעת כן זה שדלעת שאוכלים אותה בגרעינים מה שמוכרים בשווקים במשקל בדרך כלל זה לא הגרעינים של הדלעת אלא? יש גרעינים מיוחדים לזה שזורעים דלעות במיוחד בשביל הגרעינים זורעים בשביל הגרעינים אבל פה יש הדלעת שאוכלים אותה תרשי, נכון? כן. הגרעינים שלה, זה לא כמו הגרעינים שמוכרים בשוק בקילו, זה שונה. בוודאי. זה זם אחר. זה משהו אחר לגמרי. זה בארץ, זה בארץ שהוא הרבה זרעים. זה בארץ בדיוק? מה? לא נראה לי. לא. בחול. לא משתלם בארץ לגדל את החומוס והכל, בשואית כל הדברים. חומוס מגדלים? לא, החומוס מגדלים בארץ? בארץ. כן? יש לך פה במושב, אלי חטא. מה אתה אומר? דווקא חומוס של הארץ הקטנים משתלם, משתלם הוא טובה יותר לחומוס זה שועית גם? שועית? אתה זוכר שגנבו 80 טון מקיבוץ הבינת איפה אני זוכר? אני זוכר מה אכלתי זה שועית? שועית גם? מה היא נפקה מינה? מה? מה זה משנה? מה? מעניין מעשות מה זה משנה? מעניין שמיטה שמה? אם יש מגדלים אז יש חל עליהם אם לא אז לא שמה? אם יש דרך לגדל אני לא נדבר עכשיו על שמיטה על שועית בשמיטה מה ההבדל בין שועית לבין... מה זה קשור עכשיו? לא פשוט שאתה פה, הדלועים שקיימם לזרע. אז הדלועים האלו זה דלעות... יש פה משנה, יש משניות לכולם. קיימן לזרע, הכוונה... אני אסביר, עוד לא הסברתי. אם הייתי מסביר ולא היה מובן, אז אני מוכן ומזומן לשמוע שאלות. אבל עוד לא הסברתי. לא שאלות, אני רק מסביר את עצמי. הדלועים שקיימם לזרע, הכוונה היא סוג של דלעות. מסכת שביעית, פרק ב', משנה י', אחרי כולנו. אז אומרת המשנה. הוא מניח את הדלעות האלו לא בשביל לאכול, אלא בשביל שהם יתקשו, ואז יקח מהם את הגורל, את כל הגרעינים, ועוד יהיה לו נגלה נוספת לזריעה. לוקח את כל הגרעינים בקיצור. אז מניחים אותם ככה בשדה, כמות שהם, שהם יתייבשו, ואחרי זה הם מתקשים, הם כבר לא ראויים למאכל, אבל את הגרעינים הוא לוקח ומניח. אז הדלועים שקיימן לזרע, אם הוקשו לפני ראש השנה, אם בשנה השישית הם כבר נהיו קשות. הוקשו, איך תרצה תקרא לזה. אם הוקשו לפני ראש השנה ונפסלו מאוכל אדם, אז מותר לקיימן בשביעית. מותר להניח אותם כמות שהם בשביעית. ואם לאו, אסור לקיימן בשביעית. מה הכוונה? פירות שביעית. פירות שביעית אסור לקיים אותם בשביעית. פירות שגדלו בשנת השמיטה אסור לקיים אותם בשמיטה. כמו שאנחנו נראה בפרק תשיעי, פרק ת' בדין של ספיחים. ספיחים זה... להמשיך מהם את ה... אם הם ממשיכים לגדול. חכמים גזרו על דבר שגדל בשנת השמיטה, גם אם הוא גדל מאליו, אז אתה צריך לעקור אותו ולהשמיד אותו. למה? חכמים גזרו משום בעלי גינות, שהם יזרעו באדמה שלהם, והם יגידו, זה גדל לבד. ירקות. ירקות. כן, על ירקות, הם יגידו שזה גדל לבד. ולא רק זה, אומר הרמב״ם, אלא גם אם הדלועים האלו, אם הם ממשיכים לגדול בשנת השמיטה, זאת אומרת, זה התחיל לגדול לפני שנת השמיטה. אבל זה ממשיך לגדול עוד בשנת השמיטה, אז גם יחול על זה אותו דין, כיוון שזה ממשיך לגדול בשנת השמיטה. אסור לך, כן, לדעת הרמב״ם, אסור לך לקיים את זה בשנת השמיטה,
כיוון שזה דבר שהוא גדל בשנת השמיטה. ואם רוב גידולו היה בשישית? זה לא משנה. גדל בשנת השמיטה או לא גדל בשנת השמיטה? אם היית חותך אותו לפני השמיטה. אז תחתוך לפני השמיטה. היית חותך לפני השמיטה? תוסיף. אבל יש צמחים שיש להם כמה מחזורים של לוביה. פלפלים. או לוביה, דברים כאלה. כמה גווניות. בשביעית, בירקות אנחנו הולכים אחרי לכיתה. לא, ספיחים, כאילו, אם יש להם אמר של ספיחים או לא. יש גם תעד לשוק שלך. אנחנו נגיע לפרק 9 ונדבר שם יותר על ספיחים. אבל, מה? תשוק, גם בודר כל שנה לבד. כן, זה מה שאני... בסדר, אם... ככה הוא... מה שכבוד אמר לגבי הדלעת, זה לא דווקא הדלעת שמוכרים... גם הדלעת של התרשי, נכון? שמה? אם ישביר אותו. משהו אחר. גם. גם קישויים זה דלעים. לא, לדבר כבר זה לגרעינים, על זרע. גם קישויים, לא, משהו אחר ברור. לזרע, לא. מה שכתוב שמותר לקיימן או שאסור לקיימן, הכוונה היא שפירות שביעית שהם ראויים לאכילה, אז אסור לך להשאיר אותם בשביל זריעה. כי כלל אמרו בשביעית, כל שהוא ראוי למאכל, מאכל אדם, אז צריך לאכול אותו. מאכל בהמה, אז צריך לאכילה. אסור לך לקחת דבר שהוא ראוי לאכילה ולהשתמש בו בתורת זריעה. אז על זה המשנה אמרה, אם הוקשו לפני ראש השנה ונפסלו מאוכל אדם, לפני ראש השנה, אז מותר לקיימן בשביעית, מותר לך לשמור אותם, להניח אותם בשביל זרע, בשביל שאתה תזרע אותם, כיוון שהם כבר נפסלו מאוכל אדם. אבל אם הם לא נפסלו מאוכל אדם, אז אסור לך לקיים אותם בשביעית בשביל זריעה, אלא, אדרבה, אל תאבד אותם, תן אותם למאכל בהמה. אם הם רואים למאכל בהמה, אז צריך לתת אותם למאכל בהמה. זה כלול גם בדלת של התרשי. אין הבדל. רק דיבר, רק המשנה דיברה בהווה, מה היה הרגילות? הרגילות הייתה שדלועים האלו מניחים אותם לזרע. בסדר, גם זו לטובה. גם חרבונה. לזרע, מה שכבוד אומר, זרע זה כמובן לקחת מהם לזרוע שוב. ככה הייתה הרגילות. זרוע שוב מהם. נכון. התמרות שלהם, הכוונה היא הגבעול שלהם, של הדלעת. אז רבנו עובדיה אומר שקודם שיפתח הוא דומה לתמרה. התמרות שלהם אסורות בשביעית. למה אסורות בשביעית? הדין שלהם כמו שאר ספיחי שביעית שהם קדושים בקדושת שביעית, כמו שנראה לכמן בפרק ט'. אז מה אסור להספיק? קדושים בקדושת שמיטה. לפני שהוא מתפתח ונהיה דלעת, אומר, נכון? כנראה שיש להם פה איזה מעל הדלעת, מעל הפרי, אז יש להם תמר קטן. זה יוצא פרח, כזה גדול, ואחר כך זה יוצא פרח. זה כאילו כמו תמר כזה. כן, כן, רבנו עובדיה מביא שני פירושים. פירוש אחד, הציץ, קודם שיפתח דומה לתמרה, פירוש אחר, תמרות כעין לולבי גפנים, זה עלים. זה כמו עלים. אז התמרות שלהם, אז אפשר להגיד שהם קדושים בקדושת שמיטה. אפשר להגיד שהם אסורים לגמרי, אסור לאכול אותם, כמו ספיחים. ברגיל יש מי שאוכל את זה? כנראה שכן. זה התחלה של הפרי, לא? כן, יש כאלה עושים בפרח ומולאים. ומרביצין באפר לבן, דברי רבי שמעון. רבי אליעזר בן יעקב אוסר, באפר לבן, זאת אומרת, שדה לבן. שדה לבן זה שדה תבואה וקטניות, שהיא לבנה, כמו שלמדנו כבר כמה פעמים. שדה אילן וזה לא. יש שדה אילן ויש שדה לבן. מה הכוונה לבן? הזכרנו שהיא בגלל שאין בצל, לכן היא נקראת לבן. או בגלל שכשהתבואה מתייבשת אז היא נראה לבן. כן, זה... אז זה, לכן זה נקרא שדה לבן. אז במשנה כתוב מרביצין שדה לבן. פשט המילה מרביצין שדה לבן זה שמטפטפים, מותר להשקות בשנת השמיטה את שדה הלבן. אבל באמת, לא רק לטפטף, אלא גם להשקות. משקים שדה לבן, וכן הלכה, שמשקין
שדה לבן בערב שביעית כדי שיצאו ירקות בשביעית, ולא עוד, אלא שמשקים אותם בשביעית כדי שיצאו ירקות למוצאי שביעית. זאת אומרת, אם אני צריך את או שאני צריך את או שאני עושה את הפעולה הזאת לפני שנת השמיטה, אני עושה את זה בשנה השישית, אז אפילו שאני עושה את זה בשביל ששנה הבאה יגדלו הירקות, מותר, כיוון שאני עושה את זה לפני שנת השמיטה, או שאני עושה את זה בשנת השמיטה, אבל אני עושה את זה בשביל ירקות שיגדלו לאחר שנת השמיטה. למוצאי שמיטה. ומתי זרעת? אז זה מותר. מתי זרעת? לפני שנת השמיטה. אה, לפני. זה גדל אחרי שנת השמיטה. זורע לפני שנה, זה יגדל אחרי שנה. לא יודע איך יכול להיות. לא, למה לא? למה? אתה זורע בשנה שישית. אתה זורע, אתה נותן. אתה לא משקה, לא נותן. שמעת מה אומר, משקה. משקה בשמיטה. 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 אז אפשר גם משקה בשמיטה. הוא אומר, תוך שנה יצא. לא, הוא משקה, הוא משאיר אותה, אני יודע, שלושה חודשים לפני ה... חודשיים לפני סוף השנה, משקה אותה, שתצא בסוף. יאללה אחר, למה לא? עושים מחול על הקודש, לא? צריך לעשות את הסוף את מחול על הקודש. אבל זרעת בשישית. בשישית צריך להפסיק. כן, זרעת אותה נגיד ט"ו באב, לפני ט"ו באב, דוגמה. השארת אותם שנה שלמה. לא, עשו מה זה? בשישית. למה עשו? בשישית עד מתי? עד ט"ו באב מותר. עד ט"ו באב מותר? כן. אז למה? מה? אחרי הסוף? בשישית. זה עצום. אחרי ט"ו באב הסוף? 40 יום. כן. 44 יום. כן. זה אחרי? כן. כמו שעושים גם היום. אמרנו שאין את זה היום. עזוב, אני לא חייב בכלליות, לא היום. גם היום, מי אמר שהיום לא? מה? גם היום עשו. את זה? יש, כבודו, יש היתר המכירה, זה כבר עוד עניין. לא, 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 בלי היתר ובלי המכירה. בלי היתר המכירה זה הכל בעינו עומד, בטח. הסיבה שהיום אסור גם כן לזרוע לנטיעות של אילן 44 יום קודם שנת השמיטה, אפילו שבאמת אמרנו שאין דין של תוספת, אז למה אסור בכל זאת? דווקא אילן. אילנות, נטיעות של אילן. למה אסור? בגלל שאנשים עלולים... אנשים עלולים להתבלבל, להגיד, רגע, אין דין תוספת שביעית, נכון? אין דין תוספת שביעית, אז יהיה מותר לי לטוע אילנות גם באלף באלול, גם בתתווה באלול. מותר. לגבי העולה, ממתי הוא ימנה את השנים? שנת השמיטה זה שנה ראשונה. שנת השמיטה שנה ראשונה, אחריה ואחריה שלוש שנים, ובשנה הרביעית יהיה כל פריו קודש אילולים. אחרי שלוש שנים, אז יבוא מישהו יגיד לו, רגע, אלו, אתה עדיין תוך שלוש שנים. הוא אומר, לא, עברה שנה. למה, מתי נטעת? לפני שלוש שנים. מה, בשנת השמיטה נטעת? אז אנשים עלולים להתבלבל ולהגיד שמותר לעשות נטיעות בשנת השמיטה. אז בגלל שלעורלה אני צריך את שנת השמיטה כשנה ראשונה, נכון שמצד הדין אין דין של תוספת שביעית, אין דין של תוספת שביעית. אז היה מותר לטוע אילנות גם באלף באלול, גם בי"ג באלול, גם בכ"ט באלול יהיה מותר לך. לא, אבל לגבי הספירה, אני אצטרך, נכון, אבל לגבי הספירה של העורלה אני אצטרך להחשיב את שנת השמיטה כשנה ראשונה. לא אמר ראשונה, שנייה. כשנת השמיטה היא השנה הראשונה. למה? יומיים לפני ראש השנה, מה יש לזה שנה? מה פתאום, איך היא השנה? אני צריך... אני צריך יום לפני, שבועיים קליטה וחודש כדי שיקרה שם. עכשיו אתה נכנס לסעיפים ונתפס בתוספת. בדיוק, בלי תוספת. ב-44 יום, מה שאמרת. איזה תוספת? אנחנו דיברנו על... אין תוספת, בלי קשר לתוספת. אבל בסדר, אנחנו לא רוצים לספור את זה כשנה. נכון. אנחנו רוצים לספור את השמיטה כשנה ראשונה. אבל אתה טועה, תביא את האנשים לטעות. יפה, ירקות זה מותר. זה כזה... מה אתה רוצה? באנו ללמוד. זה באנו ללמוד, וגם ללמוד, לא רק ל... אם, במנה, שהיה עשו את השאלה, זה חם, עשו. זה שיהיה עשו. זה שיצא שזה יהיה שנייה, זה... לא עשו לי תיקון, אני... אצלי הכל בסדר, לא צריך תיקון. לא צריך תיקון, לא צריך תיקון. תודה, נטע בשמיטית. בשמיטית. שמיטית. שמיטית. תוכל למשרד את זה ללמוד בשנות שמיטה. סנירוש.
לא, לא, טיפ טיפה, לא, הוא שותה את זה. אני לא רוצה, הוא לא שותה. אתה לא רוצה? הוא שותה עם... אם אתה תשתה קצת, אני אשתה איתך. אני לא רוצה. אז לא רוצה. אם לא תשתה לך, הוא ישתה את זה. לא, לא רוצה. הוא לא תשתה, הוא ישתה. תברך טיפה. בוא, ברוך השם. תברך. תן לי קצת. לא בשבילי. ברמב"ם, הלכות שמיטה, בפרק ג' הלכה י' אף בזמן הזה אין לו טעים אילנות ואין מרכיבין ואין מבריחין ערב שביעית, אלא כדי שתקלוט הנטיעה ותשהה אחר הקליטה 30 יום קודם ראש השנה של שביעית. וסתם קליטה, שתי שבתות, זה שבועיים. ודבר זה אסור לעולם, מפני מראית העין, שמא יאמר הרואה בשביעית נטעו. שמא... במותם תלתה. בסדר? נמצאת אומר שהנוטע הוא המבריך או המרכיב ערב שביעית קודם ראש השנה 44 יום יקיים. פחות מכן יעקור. אדם שנטע אילן פחות מ-44 יום לפני ראש השנה של שנת השמיטה צריך לעקור אותו. בזרעים? זה לא ירקות, זה ירקות. ירקות? ירקות מותר. מותר? כן, עד ערב ראש השנה מותר. מותר. הרב הוא מדבר על אילנות. כי יש שם קליטה ויש להם. אילנות, מותר. לא הבנתי איך מותר לשתול ראש השנה. לא לשתול, זרעים. זרעים. מה הבעיה? אבטיח. מה הוא לא... אבטיח. אז זה יוצא לנו בשמיטה. אז מה? זה שמיטה. אז יהיה קדוש בקדושת שמיטה. מה, אסור לאכול את זה? לא, אנחנו איך אנחנו הולכים אחרי הלקיטה. בסדר, אז כשאתה תלקט את זה, זה יהיה קדוש בקדושת שמיטה. אם לקחת את זה לא שווה, אם לקחת את זה לא שווה. ספחים, מודע לזרוע, ירקות. ירקות, עכשיו? בשנה שמיטה? מה פתאום? לא. לפני ראש השנה, לפני ראש השנה. אותו שטח שגליתי עד לפני ראש השנה, אחרי ראש השנה, אני לא יכול לקחת את זה. נכון? עוד הפעם? עכשיו קניתם לפורמים ביום ראש השנה, אחרי ראש השנה, אני לא יכול לקנות אותו שאתה. הוא שמיטה. אתר קליטה אבל הוא. זה לא משמיטתי. מה זה ראוי? מה? לפחון, לקחת אותו אחרי ראש השנה. מתי זרעו אתם לפחון? שישית. לפני. זרעו אותו חודשיים לפני. הוא קודם זה אדם שחיל לקטוף אותו כמה זמן. נו, אז למה אסור לקטוף בשנת השמיטה? כי זה הולך אחרי... אתר קליטה אבל. בסדר, אחרי קליטה זאת אומרת שהוא קדוש מקדושת שמיטה. אבל זה לא אומר שאסור לאכול את זה. מותר לסחור? לא לסחור, אני מדבר על לאכול. אה, לאכול? לאכול, מה הבעיה? לאכול, מותר. ולסחור? עוד פעם, אני מדבר עכשיו על אכילה, אתה מדבר איתי על סחורה. כי אני, זה התחום שלי. זה התחום שלי, מה? אל תסחור. אתה בשביל זה אמרת השאלה. הבעיה בלסחור, כן? כי זה קדוש בקדושת שביעית. יש לך מה שאני יודע שיש לך חלוטורה. אתה בפנסיה באותה שנה. זה חדש, אני כבר ישן. ויש לו תוספת שמיטה. אני כבר 30 שנה בפנסיה, יותר משהו. זה היה מוזר בגלל שכאילו... מה, מה, אני לא יודעת מה מוזר. בגלל הסחורה. כן. בגלל הסחורה, אבל בלי קשר. ואיגוף, זה ראייה, בגלל שזה קדוש בקדושת שביעית, לכן אסור לסחור עם זה. אבל לתת מתנה לאנשים מותר. כן. טובת הנאה מותר? נראה לי כמה. מה? כתוב שמותר, נותנים לבייר בשביל לשתות ו... נראה את זה, זה משנה לכמה. בהקפה היה לי כזה מותר? מה זה בהקפה? מה, קח, תקטוף 10 קילו מלפפונים, שבוע הבא כשיהיה לך כסף תגידי. לא, מה פתאום? זה סחורה, מה זה, זה... כן. אז איך אנשים באים לשוק... בית שמאים אומרים, אין אוכלים פירות שביעית בטובה, בית הלל אומרים, אוכלים בטובה ושלא בטובה. מה זה, טובה כבר, למה כבר? מחזיק לא טובה. בשוק למשל בעי... גם כן, מה זה מחזיק טובה? התורה הפקירה את זה, לא צריך להחזיק לך טובה בכלל. אתה כאילו, אתה מרגיש שהוא עשה לך טובה בזה שהוא נתן לך להיכנס לשדה שלו לכתוב קילו מלפפונים. זה לא שלך בכלל, תרצה או לא תרצה על אבך ועל חמותך, אני יכול להיכנס ולקחת. נכון. אז זה דעת בית הלל. זה רק בעיה של סחורה, אני לא מבין למה צריכים להביא את זה כהכל מהגויים, חוץ לארץ. למה? אז איך תעשה? מה תעשה? איך תעשה? איך עושים פירות שביעית? אותו דבר, אוצר בדין, תעשה. אתה לא מדבר על אוצר בדין, אתה מדבר סתם, בן אדם שרוצה להביא לשוק למכור. לא, יש חרמות, עכשיו הגבניות יתחילו לקטוף אותם עכשיו, לא קורה מזה עכשיו, זה נמצא חודשיים, 3 חודשים, 4 חודשים. נו, מה השאלה? מה יעשו? צר בדין? עשו צר בדין, מה יעשו? יעשו את זה כמו שעושים את זה בפרות.
למה לא עושים? אני לא יודע. אז מה כן עושים? בוחרים רגיל. או שמביאים נוכרי או שחוץ לארץ. הרבה ירקות מביאים מהערבה שם, ליד אילת, זה נחשב חוץ לארץ. אולי בגלל שחוששים לספיחה? אין ספק, לא עושים פה. אולי בגלל שחוששים שגידלת את זה בשנת השמיטה? למה לא תחשוש פה לספיחים? אני לא מברך. במה? אדם... הוא אומר, לא קונים. לא, לא, זה אדם זרה, זרה בשישית, והוא כותב בשביעית, הוא ממשיך. למה לא תחשוש לספיחים? ספיחים שום. אה? ספיחים. למה לא תחשוש? חוששים, ספיחים. לא, עבודה שמותר לאכול. איך? עבודה שמותר לאכול. למה? פלישתים, ארץ פלישתים. למה מותר לאכול במצב כזה? אה, כבוד הרב? למה? לא נחשוש. למה? לא נחשוש, למה זה רב בשישית וכותב בשביעית. למה לא נחשוש ספיחים? נגיע לפרק ט', נלבן את ההלכה הזאת טוב. מה הבום פעם של פה, זה מעצור את כל היום? אבל אתה משדוד על פרק פלישתינו. אשדודה קדומה. זה לא אשדוד הזה. לא אשדוד היום. איזאת, איזאת. לא אשדוד הזאת. זה לא המיקום שלה? לא המיקום שלה? שמורים שזה אשדוד שקרובה יותר לכיוון הכביש. כביש מספר 4. יש שם. איפה יש שם אשדוד? שמה היה. בצומת אמוני או שהמבנים הישנים? זה אותו מקום. לא, לא, הפוך, לא. צומת הצפונית של אשדוד. זה אותו אזור פחות או יותר. איפה? בסדר, אבל לא איפה שהיא היום יושבת על הים. איפה פעם? ככה אומרים אותה שמצאו פעם, לא יודע מה. אבל זה לא הולך לפי זה היה פשטים או לא פשטים. זה לא הולך לפי זה היה פשטים או לא פשטים. זה לא הולך לפי כבוש הארץ או משהו בזה. כן, איפה הגבולות שכתוב בה? יש לא פעם מסודרת של נהל. יש מקומות שעולים, יש מקומות שהם ספק. אז מה ספק לא יברכו? וגם במקומות שהם מסופקים לא יברכו. אז פה מי שיש לו פירות לא יברכו. למה לא יש ספק פעם, לא? עוד פעם, אומרים שכן, שרבי חמיתה כן היה מבריך. אני חושב שהרבי ששי היה מלון בו, מה שאני זוכר. רבי ששי היה מביא את הדף של רבי חמיתה. אתה אומר לברך? רבי חמיתה כן. אם רבי ששי נקבר רפואת ספק שזה ארץ ישראל, הוא רואה שזה ארץ ישראל? אם הוא נקבר פה, אין ספק שזה ארץ ישראל, הוא לא היה... גם באשקלון יש רבנים קוראים בו, אני לא מצפה. טוב. ומרביצים בעפר לבן, מרביצים בעפר לבן, דברי רבי שמעון. רבי אליעזר בן יעקב אוסר, רבי אליעזר בן יעקב אוסר. ממרסין באורז בשביעית. רבי שמעון אומר, אבל אין מקסחין. ממרסין באורז, הכוונה היא שמציפים את השדה של האורז, מציפים אותה במים, ואחרי זה היא צריכה להתייבש בשביל שיקטפו את זה. אז אם לא נעשה את זה, אז עלול להיגרם נזק לאורז, להתייבש, ייגרם הפסד. אז אפילו בשנת השמיטה מותר למרס באורז. מה? היום נדים בארץ ישראל אורז. כן. הם לקחו לו. אה, ככה כותבים את האורז? בארץ ישראל כל הזמן. כן, זה צורת הקדיף שלו? לא יודע. איך כותבים את האורז? אחרי שהשדה... גידל את האורז. מאגדים אותה, משאים אותה בשדה להתייבש. התייבש. אחר כך חופטים אותה, מוצאים את האורז מהגיבולים. מה מים? ממרסים במים? לא, הוא כל הזמן גדל במים. אחר כך, אחרי שהתייבשה האדמה... מחכים שתתייבש, אבל הוא צריך הרבה מים בשביל לגדול. שותלים שזה ממש מוצף מים. אה, כן, ממש ככה. כן, שדות של אורז מוצפות מים. כן? כן. שדות של אורז מוצפות במים. שם מגדלים את זה הרבה בארץ לארץ. אולי מים לא של שתייה. לכן אפילו. כמו שדות ענקים, זה מים של שתייה בוודאי. של שתייה? כן, מים. לא, הם מיתוק. זה סורק שיש לא חסר להם מים. הוא יהיה לא חסר להם. כל הזמן יש גשמים, הרי שם זה אזור כזה שכל הזמן יורד גשם. יש שם חם, אתה יודע, מזג אוויר חם גם. אז כיוון שאם לא ישקו את זה, אז ייגרם נזק, אז אפילו בשנת השמיטה מותר. זה נקרא לשמור על הקיים. כן, כל אילן שאם לא ישקו אותו אז ייגרם לו נזק, אז מותר להשקות אותו בשנת השמיטה. למה דווקא אילן? אז כן, דיברנו על אורז. אורז זה לא אילן? נטיעה. אורז,
כמה זמן גידול של אורז? כמה זמן? מה אין לך זמן? אין לי מושג כמה זמן. נו ברצינות. מדרש אומר, שיודע היה שלמה המלך בארץ ישראל, אדמה של ארץ ישראל, אז האדמה הזאת, יש אדמות שחוץ לארץ, שהן מיוחדות, שאפשר לזרוע בהן, זה זנים מיוחדים של פירות. וארץ ישראל, הרי בריאה מכל הארצות, אז המדרש אומר ששלמה המלך היה יודע כל פיסת אדמה, היה יודע, אם אני חופר פה, אז מפה יש איזה זן מיוחד של אדמה שמגיע עד קוש. שפה אם אני אזרע את, את הזרע שזורעים בקוש, אז הוא יצמיח פה, מצמיח ישועה, יהיה פה... הספלורה. יהיה פה, זאת אומרת, זה יצמח טוב כמו שזה צומח שם. זה יקבל משם. זה שלמה המלך כן. זה יקבל, זה כמו... אגרונום, אגרונום. יודע, כל חוט וחוט בקרקע. היניקה פה בקרקע היא איזה, למה? כי כל הארצות יונקות מארץ ישראל. אז היניקה של שם זה מחלקת אדמה שפה. תזרע פה, אתה תצמיח מה ששם צומח טוב. ככה שלמה המלך היה יודע. למה באמת לא היה ככה? אם ככה, אז בירושלים, אז שלמה המלך היה יכול לזרוע את כל הזרעונים שהוא היה רוצה. למה הוא לא היה... זורע, אז כתוב, בגלל, כמו שהגמרא אומרת במסכת פסחים, מפני מה אין פירות גינוסר בירושלים? שלא יגידו עולי רגלים. כדי שעולי רגלים לא יגידו, אילו לא באנו לפה, אלא רק בשביל לאכול מהפירות האלו המתוקים, דיינו. ונמצא שהם היו עולים שלא לשם שמיים. פירות. כן, ככה נמצא שהם היו עולים שלא לשם שמיים. אנחנו צריכים שתהיה עלייה לשם שמיים. ולמה צריך שתהיה עלייה לשם שמיים? בגלל שכתוב ש... כשהם היו עוזבים את הבתים שלהם, עוזבים את השדות, הם היו עוזבים הכל. אז הגויים, המדרש מביא, היו רוצים לשדוד את, את הבתים שלהם. אומרים אלה, מתי אלה יעלו ואנחנו נשדוד. ויש להם מצווה לעלות, אנשים, נשים, טף, כולם היו עולים. הבתים היו נשארים ריקים. אלה הגויים היו מחכים מתי יבוא הזמן הזה. אז הם היו צריכים לעלות לשם שמיים. כתוב, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, אלא הביאו כעבדים המשמשים את הרב שלא על מנת לקבל פרס, ואז אתה יודע מה אתה תרוויח? ככה מבאר המדרש שמואל. ויהי מורה שמיים עליכם, יהיה עירת שמיים על הפנים שלך, יהיה אנשים יפחדו ממך. ויהי מורה שמיים עליכם, זה יהיה, זה בתור שכר, אתה תקבל את זה. זה אם אתה תעשה מצווה לשמה. אז הם צריכים הרי שיהיה להם מורה שמיים, שאנשים יפחדו מלקחת להם את כל הרכוש שלהם, אז הם צריכים לעשות את המצווה לשמה. ואם יהיה פירות מתוקים בירושלים, אז הוא עושה את המצווה לא לשמה, הוא הולך לאכול פירות מתוקים. ואז הגויים עלולים לשדוד. והתורה אמרה ולא יחמוד איש את ארצך בעלותיך לראות את פני השם אלוקיך. לכן, אז לא היו פירות מתוקים שם. לכן כתוב ש... שמחתי ואומרים לבית השם נלך. אז כתוב, ירושלים הבנויה, כעיר שחוברה לה יחדיו. ירושלים הבנויה היא כמו עיר שכל האדמות בכל העולם חוברה לה יחדיו. כולם מחוברים אליה, ואני יכול לזרוע בירושלים את כל סוגי הירקות, כמו ששלמה המלך היה יודע. אז למה באמת אין? ששם עלו שבטים שבטייה, והם צריכים לעלות להודות לשם השם, לא בשביל לאכול מהפירות המתוקים האלו. אז לכן, אפילו שירושלים הם כעיר שחוברה לה יחדיו, אבל לא היו יודעים לזרוע את, לא היו את הפירות המתוקים האלו, שלא היו חמי טבריה בירושלים, כדי שהעלייה תהיה לשמה. היה השבוע, יש הפטירה של רב אחד, שכחתי את השם שלו. על כל פנים, כשהוא נולד, ההורים שלו היו כבר מבוגרים. מה היה הסיפור שלו? אבא שלו, השם שלו היה רבי אברהם, לאבא שלו קראו רבי אפרים. ורבי אפרים הזה התאלמן מאשתו. לא הייתה אישה מבוגרת, התאלמן. טוב, הלך לבית של הרב העיירה בשביל לשאול אותו מה לעשות עם הסדר של הקבורה והזה. בבית של הרב העיירה אז גדלה נכדה שלו. הנכדה קראו לה רוידה. זה אולי שם של רוזה או משהו כזה, אבל רוידה ביידיש, ככה הם היו קוראים לה. הנכדה הזאת התייתמה מההורים שלה. הייתה יתומה, אבל הייתה צעירה, ולא מצאו לה שידוך.
לא מוצאים לשידוך. הסבא לקח אותה אצלו לבית, ההורים שלה מתו, לקח אותה אצלו לבית, גידל אותה. וכל שידוך, כל הצעת שידוך שהייתה עולה, נופל. לא זה, לא זה, לא זה. אותו יום, הסבא, כאילו הרב של העיירה, כבר מאוד כאב לו. אמר, הבן אדם הראשון שייכנס לפה, והוא רווק, אין לו אישה, את מתחתנת איתו. כמו יפתח. ועל המזל שלה, נכנס אותו אלמן. נכנס רבי אפרים הזה. הוא נכנס, שואל את הרב של העיירה, כמה דברים על קבורה של אשתו. טוב, ענה לו, אמר לו שכשאחרי שהוא יקום, אז שיבוא אליו, הוא רוצה לדבר איתו. הוא הלך, ישב שבעה, אחרי השבעה, אחרי השבעה, מעבר לשמחה, מה אתה רוצה? בא לרב, אז הרב שואל אותו, מה הוא אומר? הוא אומר לו, אתה שואל אותי, אני מסכים, אבל צריך לשאול אותה, נשאל את הנערה, מה היא אומרת? שאלו אותה, לא תגידו לי מה אתם נורמלים, אני צריכה להתחתן עם איזה אלמן כזה, מה פתאום, לא רוצה. אז אמר לה הרב, הסבא שלה, מה את מפחדת, שאת שלא יהיה לך ילדים, כולי גובר מבוגר, אני מבטיח לך שיהיה לך דורות ישרים ובורכים. אז היא הסכימה, קיבלה. טוב, התחתנו, שעה טובה ומוצלחת, יצאה מאבל, ליום טוב, עשו שבעת ימי המשתה. הוא, רבי אפרים הזה, היה לו בית מרזח, הוא היה סוחר את הבית מרזח מהפריץ, ואנשים, הגויים היו באים, שותים שם בטף ובטט, שותים, ונותנים לו, נותנים לו את הכסף שלו. כך היה עושה כל השנה. בפסח, אז הוא היה, זה יין צרף, זה חמץ, אז הוא היה מוכר את זה לאחד מהגויים. והיה קבוע, העסק שלו שם היה מבורך, קבוע, היה משלם לפריץ, הפריץ היה מרוצה, הגויים שם היו מרוצים, כולם מבסוטים. לימים, נכנס לשם איזה כומר, שונא ישראל. הכומר לא יכל לראות איך היהודי הזה מלעשר. תמיד היה דורש להם בכנסיות שלהם, היה דורש, זה עבירה, מי שמפרנס את היהודים, אסור להתפרנס, אסור לפרנס אותו מהכסף שלנו, אנחנו מפרנסים אותו. אל תלכו לשם, וסופו יורש גיהינום, מי שמפרנס את היהודי, הוא גורם לעצמו, מעמיק לעצמו גיהינום, הוא משגע אותם, אבל זה לא היה עוזר, אנשים היהודים, בן אדם הזה ישר, מה הקשקושים שהוא קשקש? טוב, שנה אחת, כבר היה כמה שנים שלא היה להם ילדים, שנה אחת, הכומר הלך לגוי שתמיד הוא רגיל למכור לו את החמץ, שיחד אותו בסכום כסף גדול, את אותו גוי, למה אצל הגויים זה רק הם המדברים, רק זה עוזר. שיחד אותו, נתן לו כסף גדול, אמר לו בשום פנים ואופן, אתה לא מסכים לקחת ממנו את המחירה, שיפסיד הכל. טוב. ולשאר העיקרים, אמר להם, אוי לא ואוי לנפשו מי שיסכים לקנות ממנו את החמץ, לפני הפסח. ערב פסח, הוא רב אפרים הזה, כבר כל משעה מאוחרת, מיד רץ לגוי, אומר לו, בוא נעשה את המכירת חמץ. אמר לו, לא, השבוע היום אנחנו לא עושים מכירת חמץ. אמר לו, למה? כל שנה אנחנו עושים. לא, השנה אני לא יכול. אולי תלך למישהו אחר. לא, אני אוסיף לך, אני מכניס לך משהו, אולי לא רוצה בשום אופן. ראה שהוא כזה עיקש ופטלטול, לא מוכן. טוב, עזר אותו, הלך. יש הרבה חמורים שם, הלך לעוד איזה חמור אחר. דופק בבית של השכן שלו, גם כן, לא מוכן בשום אופן. לא מוכן, לא מוכן, לא מוכן, לא מוכן. הוא אומר, מה? אוטוטו, הוא יעבור על מה שהתורה אמרה, לא יראה ולא ימצא. זה חמץ גמור, זה חמץ שלו. הוא לא יכול להפקיר. הלך איפה שהם נמצאים שם, המושב הזקנים שלהם, צעק בשפה שלהם, בפולנית. אני מכריז שכל היין שרף שנמצא פה, הפקר. מי שרוצה יכול לבוא ולשתות. אני מפקיר, לא צריך לשלם לי. והלך, עשה את זה וברח. הלך, עלה הזה, הלך לעיירה שלו. וכל הפסח, הוא יושב ככה רגוע, הוא לא סיפר לי, יש לו כלום. היא הייתה בעיירה שלה, עסוקה בהכנות לפסח, לא רצה לצער אותה. גם ככה אין לה ילדים. מה היא תצטער עוד? לא סיפר לה שום דבר. אחרי הפסח, הם עושים שם יום טוב שני של גלויות. אז זה עוד יום, שביעי של פסח, שמיני של פסח. כל שנה, אז מיד בצאת הפסח, היא מנקה את הכלים של הפסח, והוא מיד חוזר לבית המרזח, מסדר, עושה את כל העניינים של מיד אחר הפסח. היא רואה אותו, שהוא יושב שקט, ככה שלב, לא לחוץ. שואל, אפרים, מה קרה השנה?
לא, בסדר, אני כבר הולך. אני השנה רציתי קצת ללכת קצת בנחת. טוב, הלך לשם. למחרת הלך, לקח את הכרכרה, נוסע לשם, מגיע. אז הוא ראה מישהו בדרך, שני עיקרים. אז הוא אומר להם, נו, בטח, השנה היה לכם 8 ימים לשתות בלי הפסקה. אז הם אמרו לו, למה אתה צוחק עלינו? אמרו להם, למה? אמרתי, זה הפקר. אמרו לו, רק אתה הסתלקת, באו לשם שני כלבים, כאלה בולדוזרים, ענקיים, יושבים שם ליד הדלת. מי שמתקרב, עוד מעט הם קוראים אותו לגזרים. לא יכולנו לשתות מזה שום דבר. אומר, מה אתם אומרים? הוא התקרב לשם, השני הכלבים ראו אותו, התקרבו לידו, וברחו, נעלמו כלא היו. אמאלי. הוא לא ידע מה לעשות. ומה עושים עכשיו? מצד אחד, זה הפקר. מצד שני, אבל הם לא יכלו לשתות. טוב, הוא ככה חוקך בדעתו, מסתכל מאחורה, רואה את הגברת, אשתו, רוידה, לא ידע מה קרה, הגיע. הוא החליט, אני עובד בניסיון. זה לא נקרא הפקר. זה נקרא כאילו זה לא מופקר. הלך לחבית, פותח את הברז, וזה נשפך על הרצפה. אפרים, מה אתה עושה? מה, קרה לך, את משוגע? לא, זה לא הפקר. למה לא הפקר? סיפר לה דברים כהווייתם. סיפר לה את כל הסיפור. אומרת לו, לא יודעת. אני חושבת שזה הפקר. אתה הפקרת. בוא נלך לרב. היה שם המהר"ל צינט. המהר"ל צינט, זה חיבר הרבה ספרים. תורת גיטין, יש לו טיב קידושין. הרבה ספרים יש לו על השס, על ההלכה. טוב, בוא נלך לרב. הוא פוסק מובהק, פוסק מומחה. שאל אותו, מה שהוא יגיד קדוש. הלכו אליו, הרב עיין, אמר לו, תשמע, זה נקרא הפקר. כשאתה אמרת שזה מופקר, אמרת את זה לפני כולם, כן. הפקרת? שלום, זה שלך, אין מה לעשות. הפקר. אומרת לו, אתה שומע? הרב אמר, זה הפקר, זהו, מותר לך. מה אתה רוצה שאנחנו נהיה עניים? שפך או לא שפך? לא, אמר, הרב אמר, אסור לשפוך. ככה היא אומרת לו, רוידה הזאת, אשתו, אומרת לו, אסור לך לשפוך. הרב אמר שזה הפקר. אתה הפקרת, זה בשלך עשית. הוא, ליבו היה נוקפו. עוד, לא מספיק. לא, בסדר, נכון, זה הפקר. אבל שם, זה לא נקרא הפקר, יושבים שם כלבים, לא נותנים לאף אחד להתקרב. אין הפקר, זה הפקר מדומה. צדיק זה. טוב, היא חזרה לבית, אמר, היא תחזור לבית, תלך לישון בשלום, ואני אעשה פה את מה שאני חושב. היא עזבה את המקום, והוא אמר, אני אתגבר על הניסיון, הקדוש ברוך הוא מנסה אותי. היא הלכה, הלך פתח את כל הברזים, שפך את כל החביות. היא חזרה למחרת, ראתה את זה, פרצה בבכי. מה עשית? ילדים אין להם, עכשיו גם פרנסה אין, עליה ילכו לנה. כשהם ראו ככה, הלכו למהר"ל צינט. אז אמר להם, בזכות זה אני מבטיח לך, שנה הבאה יהיה לך בן. כראי מבוגרים, שנה הבאה יהיה לך בן. ובאמת, שנה אחרי זה היה להם בן, שמאז שכחתי את השם שלו, אבל אחד מגדולי החסידות העיר, הרבה הלכו לאורו. היה גאון גדול. אבל זה בגלל הניסיון הזה. זה הכומר המושחת הזה, אבל זה בגלל הניסיון הזה שהם עמדו בניסיון. זה היה ניסיון קשה, אבל עמדו בניסיון. טוב, רק נסיים את השורה האחרונה. ממרסין באורז בשביעית, רבי שמעון אומר, אבל אין מכסחין. הכוונה היא, לא חותכים את העלים של האורז. מותר להשקות כדי שלא יהיה נזק, אבל לחתוך את העלים של האורז, זה אסור. לא גדולה לעולם, אמן ואמן. מחנניה בן הקשה אומר, צא הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, ופתח את כל הדברים שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, הגדיל תורה.